אנחנו בעוד וידאו של מנצחים, והפעם אנחנו ננסה לקחת את כל מה שלמדנו בכל הסדרה הזאת ולהפנים אותו לעצמנו. יש כל מיני טכניקות שמקצרות את הדרך, כן? אבל אני עכשיו מנסה לתת לכם את התמונה השלמה כדי שתוכלו לדעת איך לעבוד עם עצמכם. אז בעצם דיברנו על סמכות ודיברנו על קשר של אהבה, על קשר. ממילא, זאת אומרת, המצע זה קשר, ועל זה יש סמכות, וזה עובד, וזה חייב לעבוד. וזה אני מדבר על משלב יומיומי, כן? על משלב שאם אני רוצה שסמכות תופנם לאורך ימים ושנים. לא מדבר עכשיו על אם אני רוצה להפעיל סמכות, אני בא מכוח סמכות, לא יודע, כשוטר, לא משנה מה. כשבא מכוח סמכות ואין קשר רגשי, אז סמכות תעבוד. וזה יכול גם לעבוד בבית, כן? אבל אני מדבר עכשיו על המצב הבריא, המצב הבריא והשלם. זה שיש קשר, יש אהבה, יש קשר ועליו הוא משודרג לאהבה, ועל זה יש סמכות, זה מושלם. ואז הבן אדם, כשהוא גדל, יש לו גם קשר עם עצמו, אהבה, וסמכות עם עצמו. כשהוא אומר לעצמו לעשות משהו, אז הוא עושה. אז הוא עושה. עכשיו, שימו לב, בעצם מה זה אומר? זה אומר שאם אנחנו רוצים את מה שנקרא את המנגנון השלם, להניע את עצמנו מעצמנו לפעולות, אז הבסיס של זה זה קשר. זאת אומרת, קשר זאת אומרת, כשאני בקשר עם עצמי. יש לי את הזמנים שבהם אני עם עצמי, ואני יושב עם עצמי, ואני סתם פטפט עם עצמי, וסתם צוחק עם עצמי, וסתם שואל עם עצמי מה קורה, מה נשמע, ואיך היה פה, ואיך לא היה פה. יש לי את הזמנים האלה שאני כאילו כזה בכיף עם עצמי. ואז, אחרי שיש קשר בסיסי, או במקביל, זה לא משנה, אני יכול להתחיל להפנים סמכות. זאת אומרת שיש סמכות שאומרת לי מה לעשות, ואני מקבל את זה וזה בסדר, והיא לא אויבת שלי. כי אם אני אבוא ואני אגיד לעצמי לעשות משהו מסוים, אבל אני חווה את עצמי כמישהו שהוא לא אוהב, זאת אומרת, אני לא אוהב את עצמי, כי אני לא בקשר עם עצמי. אם הייתי בקשר עם עצמי, הייתי מתחיל לאהוב את עצמי. אבל אם אני לא אוהב, לא בקשר עם עצמי, אז אני לא כל כך... אז האהבה העצמית היא לא כזאת חזקה, וככל שהיא פחות חזקה, אז ההוראה שמגיעה מלמעלה, מלמעלה. כאילו, ההוראה שמגיעה מהתעודה, מה שנקרא, נחוות יותר כאויב, ואז ממילא מה שנהיה מתחיל להיווצר מצב של יחסי עבריין ולא יחסי סמכות. יש הרבה אנשים מצליחים, והם מצליחים למרות שאין להם סמכות. הם מצליחים, הם ממושמעים, אבל יש להם יחסי עבריין עם עצמם. ברגע שיש להם יחסי עבריין עם עצמם, זה חייב להתפוצץ ולהתפרץ בשאר תחומים. זאת אומרת, הם יכולים להיות מצליחים מאוד בתחום אחד, ובתחומים אחרים הם יהיו בטטות עם עובש מהאוזניים, צומח להם הירוק של הבטטות יצמח להם בתחומים אחרים, או שהם פשוט יהיו מנותקים רגשית. ואז קשר עם האישה, קשר עם הילדים, גירושין. זה לא המטרה. חפץ חיים פעם אמר שבן אדם צולע זה לאו דווקא בן אדם שיש לו רגל אחת קצרה. זה גם בן אדם שיש לו רגל אחת ארוכה. זאת אומרת, אם יש תחום אחד בחיים שהוא מפותח too much, וזה בא על חשבון שאר התחומים, אז בן אדם מתחיל ללכת ככה. אז הוא צולע גם כן. הוא לא יציב, הוא לא ברור, הוא לא מאוזן. ולכן האיזון הוא מאוד מאוד חשוב. אז שוב, מה שאני רוצה להגיד בווידאו הזה בעצם, תקחו מזה דבר אחד, שהבסיס של להתחיל להיות מחוברים להגשמת החלומות שלנו, זה דווקא להקדיש זמן כל יום, כמה דקות, או פעם ביומיים, כמה יותר דקות, או פעמיים בשבוע, נגיד חצי שעה, עם עצמי לבד. זה הזמן שלי, ובזמן הזה אני מדבר עם עצמי, מחמיא לעצמי, מסתכל על הדברים הטובים שלי, מה שמתחבר לעצמי, צוחק עם עצמי, מתגלגל עם עצמי, חווה את עצמי, את החיים שלי, ואז נתחיל להצבצר קשר עם עצמי. על הקשר הזה אפשר אחר כך לבנות בסיס של סמכות אמיתית שתיכנס פנימה. בווידאו הבא אנחנו נדבר איך עושים את זה. אם הווידאו הזה הועיל לכם, תשתפו חברים, תשלחו לעוד אנשים. תודה רבה.